אבל הסבתא אמרה משפט מאוד נכון, שאין פה עניין של לנסות. בסך הכל מדובר פה בחיים של, של ילד, אי אפשר לנסות עליו ניסיונות. זה הקצנה. מה זאת אומרת? זה לא נכון שיש חיים שונים. בסופו של דבר כן, אבל... קצת יותר מדי להגיד לאמא שאם היא לא... לא יודע, תשחק עם הילדה שלה, זה גובל בחיים של הילד. לא, היא לא אמרה את זה. אבל זה כן. אבל אני כן חושבת שהיא צריכה לאפשר לה יותר, כמו שמורן אמרה. זה לא חיים שלה. נגיד שהיא נמצאת שם, שהיא תאכיל את הילדה, שהיא תקלח את הילדה. היא כבר שם, אז שתיתן לה... עם ילד... גם אצלנו שמגיע תינוק חדש למשפחה, אני נותנת, אני מעצימה את הילדים הגדולים יותר, והם עוזרים במקלחות, באכלות, עוזרים בכל מה שאפשר כדי להעצים אותם ולתת להם הרגשה שהם של מסוגלות, אז על אחת כמה וכמה לאימא של הילדה הזאת. תודה. כשהאימא של הילדה אמרה את הדעה שלה, אז הילדה התרמה, אם סיפרתי בדיחה היא צוחקת, ואם יש לי שגיאה היא מוחקת, אם זולגות הדמעות היא נושקת, ואם קר לי פתאום מחבקת. זה לא אומר שבגלל המגבלה ההורה לא יכול לטפל בך, אבל אם הילד מעדיף להיות בידיים של אמא ואבא, גם אם יש מוגבלות איפשהו, אז הוא מעדיף מאשר להיות בידיים שהוא לא מכיר. בידיים של אמא ואבא, עם כל המגבלות, הוא מרגיש יותר חם, חום ואהבה, מאשר אצל דודים או אנשים זרים שהוא לא מכיר. כשהוא גודל אומר, איפה נפלתי? כי יש אנשים שמתנהגים לילדים מאוד באגרסיביות, מאוד בהתעללות, מאוד ברוע עליהם. אבל עדיף שהילד יהיה בדעת של אמא שידעה אותו. אמא שידעה אותו יודעת מה הוא צריך, מה הוא אוהב, מה כואב לו, מה עובר עליו. היא יודעת איפה לעזור לו, להחזיר לו את השמחה שאין לו. תודה רבה. Ha ha ha.